היי רונה, היי מירית, מה שלומך? בסדר, בסדר, את רואה אותי, שומעת אותי, רואה אותך, שומעת אותך, איזה מהממת את. כיף מעולה, לראות תודה. אותך, כיף להיפגש. כן, מדהים. הצלחנו בסוף, הצלחנו, כן, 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 בסוף זה קורה. אני חושבת שעם כל החגים וכל האוקטובר וכל הזה, אז כן. שמחה שמגיע נובמבר. נקווה שהוא לטובה, אוי, אמן, אמן, אמן. כן, בואי נגיד ככה, עד כמה שזה תלוי בנו, בואו נעשה אותו שהוא יהיה לטובה. לגמרי, לגמרי. יופי, אז קודם כל נעים להכיר, אני חדשה בצוות, אז אני ככה, מה שנקרא, מתעדכנת ולומדת וכזה. אוקיי, ואת היית בערב חשיפה עם מילה, נכון? נכון, נכון, כן, כן. אז הייתי, אני אשמח לשמוע ככה, קודם כל, איך היה לך ואיך התרשמת, ועם מה נשארת מהערב הזה. אוקיי. תראי, האמת היא שחוויתי משהו אחר כך, כי אני הייתי עכשיו בחו"ל וחזרתי מיפן, אז אני כרגע מאוד מוצפת עם החזרה וכל הסיפורים של הטיול. אבל הערב, קודם כל הוא היה מאוד מעניין, הוא היה מרתק, הוא היה אחר מדברים שחוויתי ועשיתי. אני חושבת שהטייקווי הכי גדול היה הסיפור האישי של הילה. שסיפרה על קורותיה והצורה שהיא התמודדה, שהיא ככה מאוד מילאה אותי בהשראה. כן. כשאתה אומר לעצמך, וואלה, כאילו, אדם כל כך מפוקס, כל כך, כאילו הדרך הייתה שם כל כך נהירה, למרות שהיה הרבה מקומות שאפשר היה פשוט להתקפל, להישאר במיטה ולהגיד, וואלה, אני מקווה שהדברים יסתדרו איכשהו שם בחוץ לבד. כן. כי זה באמת היה נשמע אה, ככה תיק מאוד כבד. אני חושבת שזה היה הדבר העיקרי שאני הרגשתי. אוקיי. אה, אני הבנתי ממה שהיא ככה תיארה, שבעצם כל אחד יכול לעשות את השינוי או להתוות לעצמו את הדרך ברגע שהוא עושה איזשהו rewiring למחשבות, באמת איזה סטאפ חדש כן. למחשבות, לאמונות שקיימות שעוצרות אותנו. זה פחות או היה יותר. הדבר העיקרי שאני יצאתי איתו. שזה מדהים. אפשר לשאול למה מלכתחילה ככה זה עניין אותך? למה הגעת לסדנה? תראה, אני הגעתי לשם דרך אלי האח של הילה, כן, מקסים. שהוא חבר מאוד טוב שלי. וראיתי את הפרסום שלה בפייסבוק, וזה ככה מאוד סקרן אותי, זה סקרן אותי גם כי אני מכירה אותה, שמעתי עליה מהמקצוע שלה, שהיא בעצם אדריכלית, ארכיטקטית, עיצוב פנים, כן. וזה דיבר אליי מכיוון שסקרן אותי גם לדעת איך בן אדם יוצר משבצת נוספת למשהו שהוא עסק בו שנים ועושה איזשהו מעבר למשהו חדש, שזה כן. גם חתיכת עניין. מה את עושה בחיים? סתם ככה, אני הדלקתי. קלינאי תקשורת, אני קלינאי קלינאי, תקשורת, איזה מקצוע כן. מדהים. אה, וגם אני עברתי הרבה שינויים בתוך התחום, ואני בשנים האחרונות נכנסתי לנושא הסטיילינג האישי וסטיילינג תרפי. וואו. כן, שזה שני תחומים שחשבתי לחבר אותם עם תחום נוסף, שזה הפוטותרפיה. זאת אומרת, הפוטותרפיה, כאילו הפסיכולוגיה שמאחורי הצילום, כי אני גם כן. מצלמת. וואי, ואני, מה? את אישה מרתקת, כיף לי שניתנה לי ההזדמנות הזאת. תודה. והאמת היא שלפני שנה וחצי, שנתיים, לקחתי שנה שלמה ומאוד מאוד התמקדתי בלימודים של הנחיית קבוצות, שמאוד עזר לי אחר כך לבנות סדנאות בדיוק בתחום הזה שאני מדברת עליו. כן. עברתי מיתוג אישי, שהשקעתי בו גם הרבה מאוד כסף, ואחרי 3 סדנאות שהעברתי אצלי בבית, עצרתי.
עצרתי גם כי קצת חוויתי איזושהי חוויה שאישית לא הייתה לי טובה. אוקיי, אפשר לשאול? חוויתי, מה? אפשר לשאול? כן, כן, בטח. מה קרה? מה קרה? אני הרגשתי שאני לא במיטבי שם, הרגשתי שאני חווה את עצמי לא בצורה שהייתי רוצה לחוות את עצמי, וזה תוך כדי, את יודעת, פידבק שקיבלתי. העברתי 3 סדנאות שבהם היו חברות שהביאו אנשים נוספים לשלושת הסדנאות האלה. עכשיו, השקעתי את הנשמה שלי בזה, מהמם, ומאוד האמנתי שיש לי כאן משהו ממש ממש טוב, ואחרי שקיבלתי את הפידבקים, שהיום כשאני ככה פורטת את זה יותר לפרטים, הבנתי שלקחתי רק את הדברים הלא טובים שנאמרו לי, שבעצם לא הייתי קשובה לדברים הטובים, אבל מהמם. זה הכריע באיזשהו מקום את הקו ועצרתי. עשיתי עצירה מוחלטת, עזבתי את הכל, 1.5 חודש אחר כך אבא שלי נפטר, וזהו, ולא חזרתי לזה. לא יודעת על זה. אוקיי, והיית רוצה? הייתי רוצה, העובדה שזה מנקר לי בראש, זה לא עוזב אותי, אה, זה אומר שמשהו קיים שם. כן, אז קודם כל רציתי לברר לעצמי אם זה באמת משהו שאני רוצה, או אוקיי. שאני יותר מפחדת מלהתמודד שוב ולחוות את עצמי שוב ככה. ממש טוב. כן. אוקיי. אז זה לא לגמרי ברור לי, אני לא לגמרי מה מכירה. לדעתך כזה עוצר אותך החוויה שעברת, או שיש שם עוד דברים? אני חושבת שאני לא כל כך יודעת איך להמשיך. זה הקטע. אני לא יודעת כל כך איך להמשיך, אני לא יודעת אם מה שעשיתי זה הדרך הנכונה, או שבעצם אני צריכה לבחור במשהו אחר. יכול להיות שגם לא הייתי כל כך מדויקת, כן, כי זה משהו שגם הילה בעצם דיברה, שאתה רוצה להצליח בדרך שלך, אתה צריך להבין את הערך שאתה מביא, איזה ערך ומשמעות אתה רוצה להביא, נכון. ואז כל השאר יגיע למקום הנכון. ואני חושבת שאני לא בטוחה גם לגבי המשמעויות, מה אני בעצם רוצה לתת לאנשים בסדנאות האלה. מהמם, מהמם. ואני חושבת איתך בקול רם, קודם כל זה נשמע לי מרתק, ואני בטוחה שיש לך המון מה להביא בסדנאות כאלה, רק ממה שאנחנו מדברות 10 דקות, זה כבר ברור לי. אם זה משהו שהוא דפוס אצלך, שאת לא מצליחה כזה לזהות את הערך? אני חושבת שהייתי פעם הרבה יותר ממוקדת. אני סיימתי את הלימודים בארצות הברית, וממש אחרי סיום הלימודים אמרתי להורים שלי, אני הולכת לפתוח לי קליניקה, ואני באמת, אחרי כמה שנים פתחתי קליניקה עם שותפה, והמשכתי עם זה 25 שנה. גם אחרי שהיא פרשה, היא פרשה אחרי 5 שנים, אז ניהלתי עסק במשך 25 שנה. זאת אומרת, זו הייתה הגשמת חלום, לא ידעתי יותר מדי על עסקים, ולמדתי תוך כדי תנועה, ועובדה שזה עבד יפה, וזה היה מכון שהיה לו שם טוב, וזהו. וגם כשהגעתי למסקנה שדי, שאני לא רוצה את זה יותר, ידעתי מתי לעצור ולהגיד, אוקיי, אני רוצה למכור את זה עכשיו, ועשיתי את זה. זאת אומרת שאני מכירה את עצמי מהצד הממוקד, והצד היודע, והצד שהוא אמיץ. כן. אבל איבדתי קצת את האומץ ואיבדתי את המיקוד והפוקוס, ואני אומרת, איפה מירית הזאת, לאיפה היא בדיוק נעלמה, את יודעת, כן, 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 והיית רוצה לחזור לשם. אם היה אפשר לשנות דפוס אחד, ומה שנקרא כמו מטה קסם, טק, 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 הכל נופל למקום, מה היית משנה? הייתי רוצה להיות יותר מפוקסת, ממוקדת. אני חושבת שחסר לי מיקוד. אני כן, כאילו מנסה להתפזר על המון דברים, לקחת את זה, ללמוד את זה, לרוץ לזה, כאילו יש בי את הדבר הזה עכשיו. כזה. ועל מה לדעתך זה משפיע?
על הבחירות שלי ועל חוסר התמקצעות. אני בעצם לא מתמקצעת בשום דבר. קח את זה למשל לקטע של צילום, אני לומדת 10 שנים צילום, אני יודעת שאני מצלמת מאוד יפה, וגם שם יש איזה קטע שנורא הייתי רוצה תערוכות, והייתי נורא רוצה למכור צילומים שלי, והייתי רוצה לעשות עם זה הרבה יותר, ואני לא עושה. אני ממשיכה לרדוף אחרי הקורסים והסדנאות, ולצלם פה ולצלם שם. אני שומעת כמו, תגידי לי אם אני טועה, כמו הרגשה של חוסר מימוש. נכון. והרדיפה הזאת, איך היא גורמת לך להרגיש איך היא משפיעה על היום-יום שלך? תראה, אני מצד אחד אומרת, אני נהנית. אני מאוד נהנית מהעשייה שלי. מצד שני, מאוד הייתי רוצה לקצור איזה שהם פירות, להגיע לאיזה שהם תוצאות. זאת אומרת, לא רק להיות בקטע של למידה, או רק בקטע של doing כל הזמן לעשות, כי בעצם אני לא מייצרת שום דבר חדש. מאוד הייתי רוצה לייצר, הייתי רוצה להגיע לאיזה תוצרים שאני אגיד, וואו, כלומר, השקעתי והנה, הגעתי כאן לאיזה שהם דברים משמעותיים. אז בואי נחלום רגע ביחד, זה השלב שאני תמיד הכי אוהבת בשיחות עם אנשים. באנו עם המטה קסם, עשינו טק, את יותר ממוקדת, את יותר מפוקסת, את חוזרת למקום שלה, שאת מכירה של האומץ ושל היצירה. איך החיים נראים שם? מה את עושה? מה זה מאפשר לך? אני חושבת שקודם כל יש יותר משמעות, יש יותר משמעות בחיים. אני חושבת שאני מרגישה שאני מביאה ועוזרת לאנשים בעשייה שלי, תוך כדי זה שאני מאוד נהנית לעשות את מה שאני עושה. Yes. אני חושבת שאני יותר יש לי נראות. אני מרגישה היום שאני מאוד רוצה שיראו אותי יותר. אני רוצה Yes. להיות יותר על קדמת הבמה. ופעם פחדתי להיות שם, היום אני מרגישה שאני כן רוצה להיות שם יותר, כן. כי אני גם שומעת מאנשים שאומרים לי, כאילו, זאת אומרת, זה בא בכל מיני צורות, כאילו, וואו, את יכולה להעביר את המסר וכשזה בצורה... כבר קורה, כשאת כבר שם, כשאת במרכז הבמה, כשאת עושה את היצירה שלך, באומץ, במיקוד, מביאה את עצמך מה שנקרא במלואך, במלוא כן, הדרך. כן, איך זה נראה? איך זה מרגיש? זה מרגיש מצוין, זה מרגיש, אתה יודע, להיות במקום הנכון, באיזשהו פלואו כזה של... שיש ייצור של דברים, ואני חושבת שכשבן אדם נמצא במקום הנכון, פתאום יש גם כל מיני הזדמנויות, ואני חושבת שזה גם דובר באותו ערב, שפתאום כשאתה מפוקס ואתה במקום המדויק והנכון, אתה פתאום תפגוש את האנשים הנכונים, פתאום יהיו סיטואציות נכונות, ייפתחו כל מיני דברים שלא חשבת שהם יכולים להיות. כן, ואני חושבת העולם עובד. שאני, מה? כן, אני מרגישה העולם- שאני כל הזמן נורא התאמצתי ורדפתי אחרי הדברים שהם יקרו. עבדתי קשה כדי שהם יקרו. כן, ובא לך אבל קצת שזה יהיה, מה שנקרא שהעולם מתגייס. כן, Yes. זהו, אני מאוד הייתי רוצה להיות שם. Mhm. אה, הילה מציעה, בשיטה שלה, שזה באמת המקומות האלה שאנחנו עובדים מאוד קשה, שאת יודעת, גם אם, והרבה מאיתנו גם כן מגיעים להישגים, אני שומעת ממך שאת גם כן עשית והגעת להישגים בחיים שלך, נכון, ואני גם מניחה שזה לא הדבר הראשון שאת עושה בעולמות ההתפתחות האישית, בטח שאת הולכת גם למקומות שהם טיפוליים. כן, אה, שבאמת, כמו שאמרת, כמו חיווט אחר של המוח, שיקח אותנו במקום לדפוס הרגיל, לאיך שאנחנו רגילים, זה לא בדיוק לחשוב, אבל כאילו ההתניה, כמו, איך קוראים לזה, ברירת המחדל שלנו, מהמם. ונלמד לגשת למוח השני, למוח הלא דפוסי, ברכה לי המילה, אני היום עייפה קצת, לא לדיפולט שלנו, לא אלא הדפוסי, כן,
אז שמה הדברים יבואו הרבה יותר בקלות, כי גם היצירתיות שלנו תיפתח, וגם האפשרות שלנו להסתכל אחרת על הדברים, ולעשות בחירות שיותר משרתות אותנו, שיותר מקדמות אותנו. נכון. אז תראה, אני דיברתי כרגע על קטע יותר עסקי וזה, אבל יש עוד דבר שזה לא דיברתי, זה הקטע של זוגיות. מהמם. ואני כן יכולה לקשור את שני הדברים, מכיוון שאני היום בנקודה שאני לא מאמינה שיהיה לי זוגיות, למרות שאני נורא רוצה אותה. אני גרושה כבר 14 שנים, ועשיתי המון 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 כדי שזה יקרה, וזה לא קרה. וזהו, באיזשהו מקום הרמתי ידיים, את יודעת, אמרתי, אוקיי, כאילו, די, נמאס לי כבר כמו העכבר הזה שמטפס וטפס ולא מגיע לשום מקום. וניסיתי להסיט בעצם את כל העשייה שלי לדוינג אחר, לעזוב כן, את הקטע של הזוגיות, להגיד, אוקיי, כן, אני רוצה זוגיות, אבל אני לא רוצה היום להתאמץ כמו שהתאמצתי, כי זה לא הביא אותי לתוצאות שאני רוצה. כן. אז זה גם קטע. עכשיו, אני לא יודעת אם הדברים קשורים, אני מניחה שיש משהו שקשור, כן, שוב, זה שוב הדבר הזה, שכשאנחנו אפילו לפעמים לא נשים לב איפה אנחנו נופלים לדפוסים, כן, אבל הם בעצם, הם עושים לנו שירות דוב. מהמם, כי אנחנו, כמו שאת אומרת, נורא מתאמצות על מהתוצאה. כי כן, אנחנו לא מצליחות כמו לשנות את זווית ההסתכלות שלנו. מהמם, להגיד, רגע, אם נעשה את זה שנייה אחרת, אם נסתכל על זה אחרת, אם נחשוב את זה אחרת, כן, אז, אז, אז פתאום הדברים ייפלו. מהמם, פתאום מישהו יכיר מישהו שיכיר זה, ויגידו, הופ, טק, מירית, אתם צריכים להיפגש, וזה יקרה. כן, כן, אה, כמו שאת אמרת, העולם פתאום עוזר, וזה הכל באיך אנחנו מביאות את עצמנו. נכון, נכון. כמה מ-1 עד 10 חשוב לך לשנות את זה? אני חושבת ש10, 10. אני כן, מאוד הייתי רוצה שזה אני קוראת לזה שזה ישתנה. כן. כי אני רוצה... אני רוצה שזה כאילו, שזה יקרה בלי שאני אעשה מה שעשיתי עד עכשיו. עוד פעם, כי אני כל כן, כך השקעתי כן, זמן, כסף, מחשבה, להיות כן. מטופלת, לקחת קואוצ'ר כזה או אחר. זאת אומרת, באמת, אני חושבת שעברתי המון סיבובים עם הדבר הזה, ואני מהאנשים שבאמת מאמינה שכשאתה עושה עוד ועוד מאותו הדבר, זאת להשיג את ומייצר אותה את אותה התוצאה, תוצאה, אז כאילו, סימן שאני צריכה לעצור ולעשות משהו אחרת. אתמול היה לי שיחה בהקשר אחר לגמרי, ובעסק שלי, עם מישהי שתבוא אולי להיות תלמידה שלי, מהמם, ובדיוק על זה דיברנו. אם את ממשיכה לעשות את אותו הדבר, אז העתיד הסביר, הכמעט ודאי, זה שאת מהמם, תקבלי את אותן התוצאות. מהמם, אז אני רוצה להזמין אותך לעשות אחרת, ואני רוצה להזמין אותך לבוא לסדנה של הילה. דיברת על הזדמנויות שנוקשות לנו בדלת, אז עכשיו יש באמת הזדמנות, לא יודעת אם קיבלת את ההודעה של הילה או לא, אבל נעשתה החלטה השבוע, מכיוון שזה המחזור ההיברידי הראשון, מהמם, לאפשר למי שרוצה להיכנס בעלות שהיא, ממה שאני לא יודעת אם היא כאילו חושבת, לא יודעת אם היא אפילו תאהב שאני אומרת את זה, אבל היא מצחיקה, כי זאת סדנה מהמם, שעולה 6,300 שקלים, ובהמשך גם תעלה 10,000 ויותר, מהמם. ובמחזור הזה היא עולה 2,100 שקלים, אוקיי. ושאפשר זהו, לחלק, דיברתי עם אלי, אבל אני כן כן. הייתי רוצה לשמוע. אני נתתי כבר את תשובתי אליו, אבל אני כן הייתי רוצה לשמוע כדי לראות על מה מה, מדובר. כן. אז זאת סדנה של 21 יום, שיש בה שלושה, שלושה פלוס מפגש חגיגי בסוף, אז 4 מפגשים פרונטליים עם הילה. 4 מפגשים? כן, אני אפתח רגע בדיוק את הפרטים כדי שאני לא אטעה אותך ולא נסמוך על הזיכרון שלי. אוקיי. צ'ו, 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 צ'ו.
רגע, איפה רשמתי את זה? פה. אוקיי. אה, אז הנה. מפגשים פרונטליים, יש 3 במהלך הסדנה ועוד מפגש חגיגי לסיום, אוקיי? כשהסדנה בעצם חושפת אותך מאחורי הקלעים של ההתנהגות של המוח, המערכות האלקטרוכימיות והמנגנונים של הרגש שמנהלים את החיים שלנו, ושאנחנו יכולות לשנות אותם ממש כזה מעכשיו לעכשיו, אוקיי? תוך 21 יום נוצר פה משהו שהוא ממש שינוי תפיסתי ושינוי חשיבה. עכשיו ככה אני מדברת, אני רק דיברתי עם הילה, עוד לא חוויתי את החוויה, אבל דיברתי איתה, ורק מלשמוע אותה מדברת כבר עפו לי ניצוצות, ואז שמעתי את עדי, אם את מכירה, שעברה את התהליך, כן, ומה זה עשה עבורה, אז כזה, ברור לי שזה כן, זה היה וואו מאוד, וואו, כן, כן. מאוד גדול. חוץ מזה, יש בכל יום, אז אמרנו זה היברידי, זה גם וגם, אז יש בכל יום זום עם הילה, שבעצם מכין לעבודה היומית, ואז באתר, בפורמט שנמצא בו הקורס, נפתחות לך בעצם המשימות היומיות שלך, אוקיי? וככה את מתקדמת מיום ליום, כשבסוף את פשוט לומדת לעשות את השיפט הזה. לומדת לעשות את השיפט הזה ואת השינוי הזה, ולהגיע למקום הזה שכמו שהעולם עוזר בו, שההזדמנויות נקרות בו. עכשיו, זהו, יש לנו... מתי המפגש, את אומרת כל יום נכון, יש מפגש זום, באיזה נכון. שעה? באיזה אז שעה? יש סדנת בוקר וסדנת ערב, מה את מעדיפה? אמ, אני רק אגיד שבסדנת הבוקר נשארו מעט מאוד מקומות, ובסדנת הערב יש קצת יותר, אבל עדיין יש מקום, אז את יכולה לבחור. כמה זמן צריך להקצות לזום הזה? הזום הוא 45 דקות, הבוקר זה מ-8:30 עד 9:15, והערב הוא מ-5:30 עד 6:10. הבנתי. עכשיו, אם הזומים. אני מפספסת מפגש כזה, את יכולה להמשיך, כאילו, את יכולה לעשות פשוט את התרגילים, אם פספסת מפגש אחד זה לא נורא, אני ממליצה לפספס כמה שפחות. אוקיי, אבל הם מוקלטים? הזומים האלה הם מוקלטים? לא מוקלטים, הם לא הם לא מוקלטים, מוקלטים. אבל אני מניחה שגם מילה תוכל ככה לעזור לך, מה שנקרא להיות על זה, וגם יש את התרגילים. מהמם. אה, אז את עכשיו, יודעת, בזום, כן יש פה משהו שאומר, שאנחנו פונות לאנשים שרוצים לקחת אחריות על המציאות שלהם, אוקיי? אז מהמם, לא, את יודעת, הילה אומרת, זה יכול לעזור לכל אחד, אבל אני חושבת, אני פה באמת אומרת, אני מפרידה, כי היא באמת יודעת שזה יכול לעזור לכל אחד, אבל אני מהמם, חושבת שיש איזה משהו בסיסי שאת יודעת, את צריכה להיות, מי שלא רוצה לקחת אחריות, ולא רוצה לעשות, ורוצה זה, אז הוא כנראה לא יעשה את הדרך, אוקיי? זאת אומרת, כן. גם אם הוא יקבל את כל המידע. מהמם, אה, יש פה כן מקום שאומר, אוקיי, אני מתחייבת ל-21 יום, אנחנו יודעים ש-21 יום זה מה שנקרא זמן מיטבי ליצירת שינוי, מהמם, לבניית הרגל חדש. מהמם. יש פה 21 יום שוואלה, את ה-50 דקות האלה בבוקר אני מקדישה לזה, או את ה-50 דקות האלה בערב, מה שנוח לך יותר. כן, אני עכשיו, מבינה. הסדנה מתחילה ב3 בנובמבר, ואז יש לנו את המפגשים ב3 בנובמבר, ב10 בנובמבר, ב17 בנובמבר, ואת הזומים כל יום, ואת התרגולים כל יום, כשבעצם רק, את לא יכולה להמשיך זאת אומרת, עשית את התרגול היומי, זה לא נפתח לך אוטומטית לתרגול הבא. התרגול הבא מהמם, יפתח מחר, כי גם שוב, מהמם. כן יש פה את העניין של הזמן ליצירת השינוי. הבנתי. אני עכשיו, חושבת, כן, נניח שביום ראשון בבוקר, אז זה יהיה ב8:30? לא, בסדנה של הבוקר המפגשים הם מ9:30 עד 1, זה מפגש ארוך. המפגשים הפרונטליים, כן. זה הפרונטלי, נכון. כן, כן. הבוקר זה 8:30 עד 9:15 זום. הבנתי. זאת הזום, אומרת שאני הזום יכולה, יום לפני. אוקיי, אז הפרונטלי בעצם אני צריכה לקחת בחשבון שיום ראשון השלישי, 10/17 זה מ9:30 עד 1 אם אצל זה הבוקר. הילה, אצל הילה, בהרצליה, כן, נכון? בבית המדהים שלה ואחר בהרצליה. כך בעצם כל יום זה יהיה
בזום מ8:30 עד 9:15. נכון. ואז, ועוד את התרגיל. ואז יש את האתר, באתר יש את באתר את התרגול, בדיוק. התרגילים. ויש תרגילים שהם תוצאה אותם מול עצמך, כמו אינטגרציה אישית כזאת, ויש גם תרגילים שהם מול הקבוצה, שתקבלי הזמן, מה שנקרא, לשתף ולקבל גם את החוויה של הקבוצתית המעצימה המהדקת. הבנתי. אוקיי. טוב, אני חייבת לראות איך אני מסתדרת עם הזמנים, כי אני... את רוצה לשמוע גם את הזמנים של הערב? אולי זה לך קל יותר? בואי תגידי לי גם את הערב, אוקיי. אז סדנת הערב היא בין 4:30 ל-8, באותם תאריכים, 13 ו-17 בנובמבר. והזומים של סדנת הערב יהיו בין 5:30 ל-6:10, בימי שני, שלישי ורביעי, וביום חמישי מ-5:30 עד 7, זום שבועי. אוקיי. זאת אומרת, הזומים היומיים, לא, אני חושבת שאם כן אז זה יהיה בוקר, זה יותר מתאים. הם, למשל, בואי נדבר על שבוע הבא, ב3 לנובמבר נניח שאני לוקחת בבוקר, אז יום ראשון זה יהיה מ9:30 עד 1, כן. ואחר כך בזום זה יהיה ביום שני, שלישי, רביעי, חמישי. כן. וגם שישי? שישי לא. לא. זאת אומרת, יש פה 4 ימים של זום. של זום של... כן, תראי, גם בשישי וגם בשבת נפתחים תרגילים שאת רוצה לעשות, זאת אומרת, הם נשארים בעשייה, אבל אין את הזום. אין זום, הבנתי. אוקיי. אותי מטריד, קודם כל יום ראשון אני צריכה לראות אם אני יכולה, כי אני עובדת, ויש בקרים שאני פשוט צריכה להיות בעבודה. אז אני מבינה. אני מחפשת את הזום. תראי, את יודעת מה, בא לך שככה נעלה רגע את הילה ונשאל, אם היא יכולה, אני אשאל אותה ונשאל אותה ככה מה עושים אם פספסת זום? כן. כי אני באמת, אני שומעת אותך ואני מרגישה אותך ואני אומרת לעצמי, וואו, אני יודעת שבעוד חודש היא יכולה להיות במקום אחר. זהו, תראי, חבל של פספוס של זום, ואת יודעת, כזה. טוב, בואי נשאל אותה. אז הנה אני כותבת לה, בא לך רגע להצטרף אלינו, ואני שולחת לה לינק לזום. אני לא בטוחה. איך לענות? בבקשה. שלחתי לה, והיא בטח תחכה. טוב, היא יכולה גם לענות אחר כך בוואטסאפ, אני... נכון, אבל אם היא יכולה, אז מה, איזה כיף. אני חושבת שאני כבר ממש סקרנית, מה שנקרא, לפגוש את מירי צ'רפרי. ואני אגיד ברמה האישית, כי כבר עכשיו, ואנחנו מדברות חצי שעה, ברור שאת אישה יוצאת טוב. ברור שיש לך מה להציע, הנה הילה. כמה אנשים אנחנו בקבוצה? בקבוצה של הבוקר זה עד 5. זה עד 5. שלום, שלום. שלום יקרה, מה שלומך? שחררו אותך מאיפה שזה לא יהיה? אלי אמר לי שאת... רגע, יש לי גם תמונה. אהלן. פתאום קלטתי שזה רק התמונה. כן. אז שחררו אותך מאיפה? מאבו דאבי, מאיפה? דרך איפה נסעת? נתקעתי בדובאי, אחרי דובאי. ביפן, בסדר, אבל היה כאילו מהמם. חזרת בחתיכה אחת, זה מה שחשוב. בדיוק. ועל יפן אני לא אשאל אותך, כי ברור לי שיפן מהממת, אז... אני השותפה שלי גם חזרה עכשיו מיפן וסיפרה דברים מדהימים. כן. תקשיבי, הילה, את לא מבינה איזה מדהימה מירית, ואיזה וואו היא תביא אחרי שהיא תעשה את הסדנה שלך. אוקיי, אבל רגע, בוא נראה שהיא לגמרי בפניות לזה, כי אני מבינה שהיא במורכבות, בתקופה מורכבת לגמרי, אז צריך גם לא להעמיס, אוקיי.
כן, אז זהו, אני בקטע קצת של עומסים, ואני מנסה להבין אם אני יכולה, כי צריך כן להיות מחויב, אחרת זה לא עובד. לא, אם את לא יכולה להיות מחויבת, עדיף לי שלא תבואי, אני כבר אומרת לך בצורה הכי כנה, ישירה, את פמילי, את יודעת, זה לא... כן, ואת מהצד של אלי, ואלי מאוד רוצה שתבואי, אני יודעת, כי... דיברנו, ממש ו... עכשיו דיברנו, כן, ויש ערך מאוד משמעותי לקבוצה פה, ואני חייבת להגיד לך, זה בלי שום קשר, הקבוצה מהממת. כן. יש פה אנשים, וואי, הקבוצה שוס, ממש חבל על הזמן, הבוקר, בערב היא עוד ריקה לגמרי, מרביתה, אבל הבוקר היא בהחלט אוטוטו נסגרת, והיא מהממת לגמרי, אחלה אז אנשים, וזו הזדמנות גם המחיר, שלא אוקיי, יחזור על עצמו, כן. אוקיי? אז זהו, רציתי אוקיי. לשאול ככה, הבנתי שיש את המפגשים הפרונטליים בימי ראשון, שזה מתחיל מיום ראשון הקרוב, בשלישי, 10/17, בין 9:30 ל-1 אצלך, נכון, נכון? נכון, אחר נכון. כך, שני, שלישי, רביעי, חמישי, זה מפגשי זום של 3/4 שעה, יש, מ8:30. למעט יום חמישי שהוא ארוך יותר, הוא של שעה וחצי, אוקיי? ביום הוא חמישי. מ9:30 עד, סליחה, כן, מ8:30 עד 10, סליחה, מ8:30 עד 10. אוקיי. עכשיו, שאר הזומים מ8:30 עד 9:10, 9:15, משהו כזה. הבנתי. עכשיו, מה קורה אם אני מפספסת זום? זהו, אני אגיד לך אפשר. בכנות, ההתחייבות של הזום היא מאוד משמעותית. אני לא מהמם. רוצה, ממש, זה כאילו היה לנו שיח הזה, זה ברמה שכאילו מבחינתי, אם מישהו לא יכול להתחייב לזום, עדיף שלא יבוא. ולמה הבנתי. אני אומרת את זה? וזה באחריות המקצועית שלי לתוך התהליך הזה. אין לי מהמם. שום מוטיבציה למכור לסמן וי על אנשים שישלמו, אם הם לא ישלימו את התהליך. מאיזו סיבה? כי אנחנו עושים פה קידוד מחדש. עכשיו, מהמם. התהליך הזה וההתמדה הזו והסיבה שזה מתקיים יום-יום, כי המוח יעשה לך את כל המניפולציות, למה לא? מהמם. ואני לא רוצה לאפשר לו לעשות זליגה ולו הכי קטנה, או ליצור איזשהו פתח כזה או אחר, שבו זה יתחיל לעשות תהליך של רגרסיה, כי זה האחריות שלי מבחינת התהליך, מהמם. אוקיי? אז הפניות שלך בזומים היא בהחלט אקוטית, משמעותית, ואם אין לך יכולת לעשות את זה, אז אני ממש אומרת לך, מירית, בואי מהמם. תתפני לזה בזמן אחר, עם כמה שממש חבל לי שלא, אני אומרת לך בכנות, חבל לי שלא תבואי, מהמם. כי אני חושבת זה תהליך טרנספורמטיבי מהמם, ובטח עוד עם קבוצה כזו, אז ברור, אבל אם את לא יכולה להתחייב, עדיף לי שלא תבואי, אמיתי. ממש אוקיי. ממש כך, זה גם הסיבה שזה כאילו משמעותי, ואני אסביר קצת, אני לא יודעת אם רון כבר נגע בזה, הסיבה שזה יום-יום ולא אחת או לשבוע, או במפתחים שכאלה, אני לא יודעת איזה תהליכים את עושה או לא, מרבית התהליכים עושים אותם בדרך כלל במינון של אחת לשבוע, ואתה די עם עצמך, מהמם. והמניפולציה שהמוח עושה, המוח שהוא עושה לך, היא מדהימה, ובגלל זה אנשים עושים איזשהו גל כזה, של מרגיש בוסט של אנרגיה יורד, בוסט של אנרגיה יורד, בוסט של אנרגיה יורד, כי אין רצף, אין יצירה של אנרציה, אין בנייה של ליצור את החיבור האוטומטי לחלק במוח שאנחנו לא משתמשים בו. ומה שאנחנו עושים פה זה את הרצף הזה ואת האנרציה הזאת כדי שהדבר הזה יצליח. אחרת, זה יהיה לך כיף להיות פה, עוד חודש, חודשיים תגידי לי, הילה, אין לי כלום מזה, אוקיי? בגלל זה יש גם על זה אחרי זה, יש עוד תחזוקה של זה, של עזוב, זה חודשיים עוד יותר. נוספות, שזה אחת לשבוע בזום, כן? זה אחת לשבוע, זה הרבה יותר דואבל מבחינת פניות, אבל זה כדי לשמר את יודעת, יש הרבה אנשים שכל הזמן משתמשים במשפט רק 21 יום, אבל כדי ממש להשריש את זה, זה לא רק 21 יום. ב-21 יום אתה יוצר את הגל הראשון, מהמם. אבל כדי לקבע את זה ממש, אתה צריך לפחות עוד שניים כאלה, וכדי שזה יקרה, אני אפילו לא לוקחת איזה סכום של כסף, לא כלום, זה במתנה באהבה ממני, כי מהמם. חשוב לי שהדבר הזה יתקבע במערכת, ושזה יצלח, אוקיי? אז אוקיי. זה קרה כדי זה ברמה תהליכית, אין לי מושג מה את עושה עכשיו, הבנתי מאלי שאת עושה כל מיני דברים, אז אני לא רוצה לערבב אותך, מהמם. ואם את עושה משהו במקביל אליי, אני מעדיפה גם שלא תעשי. כן. אני אומרת לך, יכול להיות שאני משכנעת אותך ממש למה לא לעשות,
כן, אבל אני חייבת להיות איתך את יודעת, כן, ברור, היושרה, האינטגריטי שלי הוא מעל הכל, בסדר? ברור. אני אגיד ככה ממה שאני, כי כן, מירית ואני מדברות קצת שעה ואני כבר קצת התרשמתי ממנה, ומירית ממש בא לי שתצרי את זה, שאת מפנה את הזמן הזה ובאה, כי מירית מספרת על דברים ממש מדהימים שהיא עושה ורוצה לעשות, והיא אומרת, אני עובדת נורא קשה. וברור לי ואני רוצה להגיע למקום כשהעולם עוזר, כמו שאומרים, כשהדברים באים יותר בקלות, כן, אם זה בעשייה המקצועית שלה, ואם זה בזוגיות, ואם זה ואני, מכיוון שאני בכל זאת כבר קצת מכירה אותך, הילה, ומה שהתרשמתי, אז אני יודעת מה זה? זה בעוד חודש, חודשיים, אנחנו ננהל שיחה אחרת לגמרי. כן. ובא לי... אם את חווה שהדברים הם בקושי עבורך, אם את חווה קושי, אז הקושי ילבש צורה כל הזמן. הוא תמיד ילבש צורה. ואני בלי להכיר אותך, אני מניחה שהוא לובש צורה בחייך. כל כמה זמן הוא מגיע באיזשהו מופע מרגש כזה או אחר, ואז הקושי עוד פעם נחווה, ועוד פעם למה זה קשה, והכל קשה, והכל מתפרש כקשה. אפשר לוותר על הקושי. אפשר כן, לעשות דברים גם בלי קושי. וזה כאן, זה מעבר לפינה. אז אני אמרתי, תשהי בזה רגע, זה נכון שאנחנו אוטוטו ממש סוגרים את הקבוצה של הבוקר, ואין יותר מדי זמן, ואם זה נכון לעכשיו שתצטרפי, אז בטח, מהמם, ואם לא, אז זה יבוא כשזה נכון, אבל תהיי בתשומת, בערנות הזה, תנצלי את המומנטום, כי זה מחיר באמת, פנינו לאנשים ספציפית, אני עכשיו אתמול העליתי את זה לפייסבוק, ואני ברגשות מעורבים על זה שהעליתי את זה לפייסבוק, כי פנינו ממש לאנשים ספציפיים, שבא לנו שהם ייהנו מהמתנה הזאת, וכזה, וגם מה בסדר? שדיברנו, מירית, כשאת אומרת, ואז מגיעות ההזדמנויות. זאת הזדמנות. זאת כן, הזדמנות. ברור, אז לגמרי. אני אשב עם כל המידע, אני אבדוק מול היומן, בדיוק. מול העבודה, כי אני באמת, אם אני מתחייבת, אני באמת רוצה להיות שם, כי אני לא רוצה כן, לעשות אם עוד כבר אז סדנה לבוא, עוד כי אם קורס. זה עד כן. הסוף. לא, כן. זה לא עוד, אני אגיד לך משהו אחד, איך אנשים בוגרים שעשו את הסדנה אומרים, נפל האסימון, זאת אומרת, אנחנו יודעים כל כך הרבה, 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 עכשיו הבנו. עכשיו זה עשה דאונלוד לחיים היומיומיים. אז זה לא לעשות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, הרעיון הוא בתוך הסדנה הזאת, להעביר לכם את כל הידע עם כל האותיות הקטנות, אני לא משאירה אצלי חלקיק של ידע. אני רוצה שאנשים יקבלו את הידע ויפסיקו את התלות הזאת, כי כבר מרוב סדנאות וריטריטים, ומרוב עומס וצרכנות של ידע מטורפת שיש זה עידן של צרכנות ידע, על גבול ההתמכרות, לא על גבול, זה התמכרות ביפר, מרוב ידע שהוא נמצא פה איפשהו שם גבוה, כבר זה יוצר פעם את אותו ריחוק הזה בינך לבין עצמך, ולמה דברים לא קורים, ולמה זה קשה. וזה מה שאנחנו עושים פה בסדנה, אנחנו מנקים מלא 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 רעשי רקע, ועושים את ההתקרקעות הזאת לתוך המנגנון הזה, ויוצרים לומדים את זה, ואז לימים את תהיי עם המשפחה שלך, ופתאום את תגידי, רגע, אני מבינה איך הדבר הזה עובד, אני מבינה מה קורה פה לכל הנפשות הפועלות סביבי. ואלה רגעי החסד מבחינתי, אלה רגעי הניצחון מבחינתי, אוקיי? אבל תחשבי על זה, תשעי בזה, ואת יודעת איפה להשיג אותי, את רונה, whatever, לא משנה. ויש לך גם את הלינק, את יכולה גם לשם להגיע, דרך הלינק, יש לך את אלי. תראי כמה אפשרויות יש לך, רק תבחרי. נכון, מלא. בעצם, בסדר? אני נהניתי לשוחח איתך. יופי. קודם כל, תודה מהמם. רבה. ואני באהבה מקווה גדולה, שאני כן ונחיתה רכה. תודה. נחיתה רכה, זה יותר חשוב מהכל. נשיקות. ביי תודה. מירי. ביי. ביי ביי. להתראות. ביי רונלה. ביי. כן. טוב, רונה, אז אני אחזור אליך. Make it happen, make it happen, ויש לך את המספר שלי, וגם אני בטח אבדוק מה קורה איתך בהמשך. תודה רבה, תודה. באהבה גדולה. ביי, להתראות.